אנחנו ממשיכים בחדשות. המשטרה גבתה היום עדות נוספת מעד ראייה לאונס שביצעו מחבלי חמאס במהלך uh, מתקפת הטרור של השבעה באוקטובר. אדווה דאדונלד מביאה את הפרטים הערב, אדווה. כן, יונית, מדובר בעדות שנגבתה היום על ידי חוקרת מיחידה 105 שמנהלת את החקירה במשטרת ישראל. מדובר בעד ראייה מהמסיבה, שראה את המעשים המזוויעים בזמן שהיה במנוסה והסתתר. אנחנו לא נתאר כאן את התיאורים הגרפיים מהעדות שלו, זה קשה מדי כמובן, אבל הנה כמה ציטוטים ממה שהוא מספר היום לחוקרת המשטרה. התחבאתי בתוך שיח, זה קרה 30 עד 40 מטרים מהמקום בו הסתתרתי. ראיתי סוואנה לבנה הובה חמישה מחבלים. הם הוציאו אישה צעירה מרכב שבו ניסתה להימלט יחד עם חבריה מהמסיבה. הם הוציאו אותה מהמושב האחורי אל מחוץ לאוטו. היא צרחה, מסביב היו הרבה יריות, רעש ובלאגן. ובתוך כל זה, אחד המחבלים ביצע את המעשים, ואז... רצח אותה. כשרואים אונס, מבינים שזה אונס. כך הוא אומר. הכל קרה מהר, אם אני יכול להעריך משהו כמו דקה, אי אפשר היה לעזור לה, כי זה פשוט היה לצאת ולהתאבד. ככה הצעיר מספר היום בעדות הזו במשטרה שנגבית... כמובן שנציין שזו עדות ראייה, משום שאותה צעירה שכפי שהוא מתאר, נאנסה על ידי המחבלים, גם נרצחה על ידם, והוא רואה את כל זה מתוך הבור שבו הוא מסתתר. עד כה, ממה שאנחנו מכירים, המשטרה גבתה עוד עדות אחת מעדת ראייה שהייתה. עדה אה, אה, למקרה אחר של אונס, גם כן אה, של מבלה שניסתה להימלט מהמסיבה, וכעת במשטרת ישראל כמובן שבודקים את העדות הזו ומצליבים אותה עם יתר הראיות שנאספו מהשטח החיונית. אלה דברים חשובים שאת מביאה אדווה והסיבה. העולם, מי שבעולם חושב שאין מספיק עדות, הסיבה היא כי המחבלים האלה, זה היה דפוס הפעולה שלהם. הם אנסו ואז רצחו נשים צעירות, אבל יש עדי ראייה, וישראל אוספת את העדים האלה ואת העדויות האלה, וחשוב לדבר על זה. אדוה, תודה רבה.